אנחנו נסיים, פעם היו אומרים ערב טוב עם גיא פינס, היו מקליטים, אתם יודעים את זה? כן. אתם זוכרים את זה? אז עכשיו עושים משהו חדש, גלי הזבל. כולם צריכים להסתכל על זה ולהגיד גלי הזבל. זה אבל היא זבל שבן אדם. אתה מוכן? שלוש, ארבע, ו... גלי, חולים עלייך! יזבל, יא מאפנה, איזה פרצוף יש לך של הגרטל.